השקת הבושם מחדש של אנוון קיבצה בנמל תל אביב פאשיניסטיות, ושימו לב, פאשיניסטים. לרגל ההשקה בחר בית האופנה המוערך את 10 הגברים שיודעים לשלב היטב בין לבוש להצלחה. לפאשיניסטיות גם היה מה לומר בעניין. All the single ladies, all the single ladies, all the single ladies, all the single ladies, all the single ladies. מה פשוט הולך שגברים מתלבשים בארץ? אני אוהבת את הגברים שלי עם ג'ינס וטישרט. לפי דעתי זה הכי סקסי. לא משהו, נכון? יש קצת מקום לשיפור. זה לא אסון ללכת עם מכנס מחויית לעבודה. בסרט הלבוש הזה, אני חושבת שזה גם עניין של מזג אוויר. אני רואה בחורף שגברים בהרבה יותר משקיעים מאשר בקיץ, מאוד מאוד חם פה, אני מבינה אותם. גם אני הולכת עם הוויאנס וג'ינס קצר. את סולחת להם על זה? אני סולחת להם, אני חושבת שאנחנו צריכות קצת יותר להיות צרכניות כלפי גברים. מאחורי כל גבר מצליח עומדת אישה. ברור, בכל התחומים. ברור שהקרדיט איך שלא נסתכל על זה הוא נמצא אצלנו, אבל בואי נפרגן, גם להם מותר. אז מי נכנס לרשימה האופנתית? הנצר לשושלת קסטרו אריאל רוטר, איש העסקים יואב פלטו שרון, נמרוד ניר מוזס, הפרסומאי, איש חיי הלילה והבן של ג'ודי, איש העסקים והנשוי הטרי עדי קייזמן, והסוררת טל אנגלנדר הם רק חלק מאושיות האופנה שצלחו את הרשימות. את המקום הראשון כתב השף אביב משה. לא רק שאתה נכלל ברשימת המתלבשים המצטיינים של הערב, אתה גם נמצא בראש הרשימה. איך זה גורם לך להרגיש? תמיד להיות בראש זה כיף, אבל זה לא התחום שלי בחיים. לבוש זה סוג של סטייטמנט, ובמיוחד בעולם העסקים. בן אדם שנראה טוב, מצליחן, לבוש יפה, אוטומטית אנשים רוצים להתחבר אליו, לעשות איתו עסקים. לא, אני גם לובש מכנס קצר וטישרט וכפכפים, אבל שאני הולך לים. לפעמים אני אפילו הולך לבר השכונתי שלי, נגיד לבוש מכופתר, ואנשים אומרים לי, מתי נראה אותך פה עם גופיית סבא וכפכפים, כמו כולם. אני אומר להם, זה הגופיית סבא שלי, עם זה אני מרגיש הכי בנוח. הדברים היו נראים אחרת אם ישראלים היו מתלבשים קצת יותר יפה, כן. מילים לסיום בתור הווינר של הערב? תודה רבה למי שבחר. ואני נבוך, פשוט נבוך, זה לא... כולם נשאר, אותם רבים חבל שאי אפשר ללכת ההומים.